עכשיו נעבור אליך, כתבנו הצבאי נועם אמיר. בצה"ל מפרסמים תיעוד של שיטות הפעלה של חמאס בחסות של הפגנות אזרחיות. כן, תראי, הסיכום של ארבעת השבועות האחרונים מביא לצה"ל הרבה מאוד חומרים ויזואליים, ובאמת הערב יוצא תיעוד מיוחד מאוד, שבו אפשר לראות את כל שיטות העבודה של חמאס, את איך הוא הופך בעצם את כל האירוע הזה. אם תסתכלי טוב על התיעוד, תוכלי לראות את הרמות הצמיגים שמכינים לצורך ההצתות והבערה. אפשר לראות את הרמות שקי החול. כאן ממבט על אפשר לראות איך הם בעצם מצליחים לייצר התארגנות, איך הם מפרקים קטע מגדר ביטחונית, שזה הפרה ריבונית לכל דבר. אלה האפיפוני תבערה שאנחנו רואים אותם משתמשים בהם יותר ויותר, והיום הצליחו להצית שדה של חיטה עם נזקים של החקלאים שם בסכומים באמת חסרי תקדים. אם תראו כאן על המסך, תראו איך הדבר הזה פשוט נופל על שדה ומבעיר אותו, וכאן אפשר כבר לראות חוליה קדמית, ממש פעילות צבאית לכל דבר, כן. של חיר שמנסים לבצע חדירה, ואיך הם מתקרבים לעבר הגדר עם הסחה מהצד והסחה מאחורה, עובדים בשיטות חיר ידועות, דברים שהצבא מכיר אותם, איך הם צוברים קבוצות של אנשים, איך הם מפרקים את התשתיות ופוגעים בהם, מציטים אותם, שורפים אותם. ואני מזכיר לך שם בנויה גדר, כן. שעון חול, גדר יקרה מאוד, שעלתה מיליונים למדינת ישראל. לזה בדיוק צה"ל קורא הפרת ריבונות, פגיעה בריבונות ישראלית, ועל פי הדין הבינלאומי, רשאי צה"ל במקרה הזה לפתוח באש, במיוחד אם הוא מזהיר אותם בצורה מסודרת, וראינו את הדברים האלה נעשים בשבועות האחרונים, בחודש וחצי האחרונים, לקראת הדבר הזה. וצריך להגיד, דנה, עדיין עשי לפנינו. האירוע הולך להתנקז ל-14 במאי, זה היום, כן. שאלה במכוונים, ועושה רושם גם על פי הערכות צה"ל, שהם כן יצליחו להביא ליום הזה הרבה מאוד מפגינים, הרבה מאוד מחבלים שיסתתרו בתוך המפגינים, עשרות אלפים אם לא יותר, ולזה צריך להתארגן. כן, המספר של זה מתנקז ליום של השגרירות, זה הולך להיות אירוע מאוד מאוד גדול. תראה, אנחנו סיכמנו. ובצה"ל היום, כן, גם עונים חדירה של מחבל נוסף. נכון, וזה קורה גם היום בבוקר, שתופסים בחסות הערפל מחבל שמגיע לכיוון הגדר, פשוט חותך את הגדר, מנסה לחדור, שם כבר תצפיתניות מזהות אותו, וכוח שמגיע למקום עוצר אותו, לוקח אותו ומעביר אותו לחקירת שבג. אז זה כמובן מתחבר לכל האירועים של סוף השבוע. אנחנו ערכנו את כל זה לתוך כתבה אחת גדולה, שם אם תקשיבי טוב לקראת הסוף, תוכלי כבר לשמוע ביקורת מתוך הפתח על התנהלות חמאס. בואי נראה את הכתבה. גם בסוף השבוע האחרון מצא עצמו צה"ל מול אלפי פורעים על גבול רצועת עזה. שיא האירועים מגיע כאשר מאות מחבלים ניסו לפרוץ את הגבול ולחדור לשטח ישראל. צה"ל הגיב במהרה והניס את המתפרעים. מאוחר יותר יוצא חיל האוויר לתקוף מטרות טרור ברצועת עזה. על פי דיווחים ברצועה, חיל האוויר כיוון הפעם אל מטרות של הקומנדו הימי של חמאס, אותה יחידה מיוחדת שחדרה לשטח ישראל אל קיבוץ זיקים במהלך מבצע צוק איתן. צה"ל ביקש הפעם לסרטט קו אדום ברור מול עזה, והבהיר מאוחר יותר בהודעה לתקשורת. צה"ל נחוש לפעול ולממש את חובתו להגן על אזרחי ישראל, ולא לאפשר פגיעה בתשתיות הביטחוניות המגנות עליהם. אני חושב שצה"ל עושה את המקסימום על מנת שלא לפגוע באנשים. זה שהוא אומר שברגע שאנשים ינסו לעבור את הגדר, הוא יפגע במקומות בתוך עזה, הוא דבר נכון. צריכים לזכור שכל מי שמנסה לעבור את הגדר זה אנשים שלצערי החמאס שולח אותם. במקום שיראו איך בונים את עזה ומשפצים אותם, מביאים אותם הנה למעל, ופה הם מסתכלים רק על הטרור ואיך אפשר לפגוע בנו. יכול להיות שהמסר בצד השני לא ממש עבר והדהד. הבוקר מחבל המשוייך לארגון החמאס ניסה לחדור לשטח ישראל. אחרי שפגע בגדר הוא נעצר ועבר לחקירה בשבק. אירועי החדירה של סוף השבוע מצטרפים לאירוע הזה. שלושה מחבלים חודרים לשטח ישראל. בתיעוד בלעדי שפרסמנו אמש, נראים המחבלים חודרים אולם צה"ל כאן יורה פגז ומבריח אותם. בינתיים בין הפלסטינים החלו חילופי האשמות. יועצו של אבו מאזן לענייני דתות, מחמוד אל-האבש, תקף את חמאס ביום שישי האחרון והאשים אותם שהם שולחים ילדים תמימים אל מותם. فلماذا اذا تضحون بالاطفال امام جنود الاحتلال وتلقون بهم الى التهلكه خدمه لفلسطين لا والله
מן פלסטין פי הדה מערב. בצהל ממשיכים להיערך לקראת צי האירועים בעוד שבועיים. הערכות הן כי חמאס יצליח בסופו של דבר להביא עשרות אלפים אל הגבול. אחרי ארבעה שבועות של אימונים על רטוב, צהל יקיים הערכת מצב ויחליט באילו כוחות להיערך להפגנות הטרור.